לא לרוץ. איזה יופי, זה קל, זה פשוט. יונתן, הרגע אמרו לו לרוץ. סליחה. נא לא לקפוץ. יש! באמת? נא לא לצעוק. ונא לשמור על התנהגות מכובדת. שיהיה המון בהצלחה. יונתן, אי אפשר איתך. טוב, מה אני אעשה, רוני? זה פשוט לא אני. אני יודעת, אנחנו לא יודעים להיות רציניים כל הזמן. לא להיות בשקט גם. וגם לא לעמוד במקום. במשפחת להפריע אוהבים להשתולל. לעשות שטויות. להצחיק. לשמח אנשים. בקיצור, אנחנו... משולגים! בא לי לחיות את הרגע, לשכוח איזה יום היום, לשמוח כי זה לא חלום, מסיבת פיג'מות באמצע היום, ללכת לישון מאוחר, לקום בצהריים מחר, מלחמת כריות, נפזר מפיות, חברים דמיוניים, נטפס על קירות. בבחירה שלך להשתחרר ולעוף על עצמך. וזה מרגיש כל כך נכון, לא ממהרים לשום מקום, בוא נעוף על החיים, נשנה את הכללים, לא רוצים לעצור לרגע, נשאר משונקים לנצח. אני קטן אבל גדול, אני משונק הכל יכול. Feet and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing.